היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אז הגענו לעוד פרק בסדרה של קורס בניית ציפורניים של יונתן. אז כמו שאתן רואות, התחלפתי בכיסא ואני יושבת על הכיסא של הלקוחה, כי אני הולכת להפתיע אותו כי בא לי ציפורניים. בדרך כלל אתן יודעות שאני נותנת את הידיים שלי וכל סדנה או השתלמות או אפילו קורס אני נותנת לכל אחת או אחד את הציפורניים כדי להרגיש את העבודה ולראות את האחיזה, את השיופים, את ההנחה של החומר. ובא לי ציפורניים וחשבתי שזו הזדמנות מצוינת לתת ליונתן את הידיים שלי. אני בטוחה שהוא יתרגש והוא ילחץ, אבל זה טוב והוא יעשה לי מה שהוא רוצה. הוא מאוד מאוד אוהב ציפורני סטליטו וציפורני בלרינה, ואני אשמח לתת לו את הידיים שלי שהוא באמת יעשה עליי, כי כבר בא לי ציפורניים שנים אני לא הולכת מסודרת. אז אם אפשר לקרוא לזה מסודרת לכמה ימים, אז אני הכי אשמח בעולם. אז יאללה, בואו נתחיל. רגשתי ממנה כל היום. אז היום יש לך אורחת, זרוק את הסיגריה, בוא רק תשב אצלך במקום. זה קטע, היא באה עם הכלב שלה, אז היא נכנסת עם כלב בתיק, היא אומרת לי, זה בסדר, עוד איזה בסדר גמור, תיכנסי. איך שהיא הורידה את הכלב, הכלב עשה לי פיפי על השטיח. די, טוב, הוא מטירטורי. קמתי כמו קפיץ, מהר, שמתי לי קיטי וזה. שמתי לה כוס מים, לימון, קרח. עוד לא אמרתי, ג'ק רובינסון, נפלה לה, הכוס התפוצצה על הרצפה. וואי, אתה יכול לשים את המים. אמרתי ישר מזל טוב, זה ברכה. עד שהתחלתי לה עם הציפורניים, כבר הייתי צריך לעשות פסח בבית. טוב, אז מי בעצם מגיע היום אליך? וואי. היית נשארת במתח אתמול? מה במתח? לא ראה אותי היום? כן, הכנתי אותך כאילו וזה. הכנתי עם קוצר נשימה. אוקיי. ישר עם המשף, עם הזה, בדיקות של לחץ דם. אוקיי, אז מי שמגיע אליך, היא בעצם בונה ציפורניים. וואו. שהיא ביקורתית, כמובן, כי היא בתחום. אבל זה הכי טוב, כי אז היא באמת יכולה להרגיש את כל העבודה שלך. נגיד, אני נתתי לך ציפורן אחת וזה בסדר, וראינו גם את תהילה איך היא חזרה וזה בסדר. אבל היא גם מגשימה פנטזיה שלה, כי היא הרבה שנים רוצה ציפורניים והיא לא יכולה. אוקיי. אז בעצם זה יהיה מדהים. וגם היא מאוד מוכרת, זאת אומרת שהיא באמת מאפשרת שאתה תעשה עליה גם לממש לה את הפנטזיה שהיא מאוד רוצה. בנייה. סטליטו או בלרינה, זה לא משנה מבחינתה. היא רוצה משהו ארוך. למה גם כדי לראות את הכדורים, איך אתה שם ואת הכל. בסדר? אז אנחנו עושים באקריל. עושים באקריל, וכמובן נעבור על המניקור יסודי ועל הלק יסודי ועל הכל, ואתה גם בעצם מממש לו את הפנטזיה. אוקיי. סבבה? אז בוא נתחיל. זו את? כן, זאת אני! יופה שלי, אבל... אני לא מאמין. כן, ואז אני אגיד שאתה... אז זה יותר מרגש ממה שחשבתי. כפרה. אתה לא מבין, אתה מממש לי פנטזיה. כי אני לא יכולה לעשות לעצמי, כי כל פעם באים ולומדים עליי. למרות שיש לי גם אחרי צהריים, אז נשאיר את זאתי לתלמידה. אתה עושה עליי את הכל. עכשיו, אתה צריך להוריד פה, ואתה צריך לעשות מניקור ולבנות ולאג ג'ל, ואני לקחתי חצי יום איתך. זאת אומרת שעד השעה 4, השעה עכשיו 11 בבוקר, לא מעניין אותי. אתה עושה לי, מגשים לי את הפנטזיה. יו, אני מולף. אז כשלקוחה מגיעה ככה, עם חצי ציפורניים, ציפורניים שבורות. זה הקורס, עכשיו מתחיל הקורס שלי. כן. אז אתה קודם כל מנקה לה ביסודיות, מוריד לה את הכל, ואז אתה מתחיל בעצם במניקור ובבנייה, אבל מניקור בסיסי. סבבה? סבור. אז בוא נתחיל עם זה. יו, לא היה שיעור כיף כזה. והעליתי בסטורי באינסטגרם בבוקר, אבל אמרתי, בנות, אני מתה לספר לכם, אני לא יכולה, כי יונתן גם צופה, או הבן זוג, ואני לא רוצה שהוא ידע, הכנתי אותו מאתמול. באמת. טוב, את זאת כמובן אתה מוריד, מי שבא ככה עם ציפורן טבעי, לא עם זה, עם הראש החד פעמי. זה הציפורן שיונתן עשה לי בג'ל,
ועבר כמה זמן, שבועיים בערך, נכון? מהשיעור יותר. של הג'לים. ועד עכשיו הכל בסדר, אפילו אין קילופים. עכשיו הוא מורי לי, תחתוך לי עם קאטר. ואם אצל רחלי אין קילופים, כן, כן. ביד כזאת שפעילה, כן, זה אומר ברור. ש... זה אומר שהכל, אבל ראינו את תהילה, ראינו איך היא חזרה לחתוך. בדיוק, וגם את זאת. דקלה הציפורן שעשית לי, שרדה שבועיים, הכל בסדר. יופי, עכשיו את, את הראש קרחת ולשאף ולחספס את הכל. נתחיל עם זאתי. טוב, רויטל שלחה לנו את זה. תודה רבה רבה רויטל. וענתוש, כרגיל, היא תמיד מאכילה גם את הלקוחות שלי וגם את יונתן. איזה ידיים יש לה? חבל על הזמן. איזה ידיים, איזה ידיים. יונתן, אתה יכול להמשיך לעבוד. אנחנו רגילים לזה פה. אתה יודע שאני עובדת עם הלקוחות והיא באה ומאכילה אותם. איזה טעים. כן, היא מקלפת משהו והיא מביאה להם. עכשיו אותך, אלי. אימא, לב. רגע, עכשיו... שיו, כמה שנים לא היה לי ציפורניים, איזה כיף זה. יופי, הרגשת אותי. זהו, זה התנועה של הלקוחה, שהיא כזה עושה ככה. זה כי חם? זה מי חם? כן, כי זה מחמם לה. ואז היא כזה מורידה, ואז אתה מבין להרפות, ללכת למקום אחר, לאזור אחר. חלי, למה כשאני אומרת לך משהו את לא מרפה? הנה התחילה. למה רק ליונתן הוא מרגיש אז הוא חייב להרפות? התחילה. למה כשאת מתחילה איתי ואת לא מרפה? למה? נכון יונתן? זה... כן. זה נכון. איזה עדינו. מה ציפית שהוא יגיד? אתם לא מבינות איך הוא עובד, אתם פשוט לא מבינות. אתם לא מבינות. זה בסדר, זה קורה. גאה בך, יונתן, גאה בך. וגם את זה אני מראה לכן, אני לא מסתירה כלום, כלום. לא, זה היה יפה, כאילו. כן, זה גם היה יפה. אתם לא מבינות איך זה, איך הוא עובד. זה בהתרגשות. רואים צבעים גם? כאילו שאני מחליף צבעים? כן, זה לא בשחור לבן. שמאל, אז אני לא מצליחה לעשות קו ישר, אבל כמו שאמרתי, כן, אז כמו שאמרתי, את השתיים ושלוש לא נוגעים באחד בנקודת הסטרס. אם הקו השחור הזה ייעלם לי, אני יודעת שלא עשית עבודה טובה. סבבה? אבל בוא נתחיל מאלה. אני מתה, יש לי ציפורניים! אני מתה! יואו, כמה שנים חלמתי, יואו, כמה שנים רציתי. תראו, תראו. שם דיוק. פה יש בלרינה, ושם יש סטליטו. ציפורן אחת. השארתי, כי יש לי תלמידה בערב, אני חייבת לתת לה אצבע. איזה כיף, איזה כיף, איזה תחושה כיפית שיש לי ציפורניים. יונתן, אתה רוצה לעשות גם לי? בטח. אני כל הזמן מבקש מחלי, והיא לא מסכימה לעשות לי.
אנחנו סיימנו, זה, היד הזאת זה סטליטו, והיד השנייה יונתן עשה לי בלרינה. כמובן שהשארתי ציפורן אחת, כי יש לי תלמידה עוד מעט ואני צריכה לתת לה את הציפורן שלי, ואני אתקן אתכם, אני מאוד מקווה שאני אצליח להסתובב איתם כמה שיותר, כי לפעמים שיש תלמידות אז אני חייבת לתת להם את האצבע שלי. אז אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון, ונתראה בפרק הבא.